שלום חברים, בזכותכם אני נזכרת בכל מיני מתכונים מהבית של אמא ואבא ובילדות שלי. תודה לכם, ובנדיסיונס אטודוס. מתכון לבויוס בפן. חלת שבת רגילה, לא טריה. 3 ביצים, 2 כפות גבינה לבנה 5%, קורט מלח, 250 גרם גבינה בולגרית. אופן ההכנה: משרים את החלה לשעתיים במים, לאחר מכן סוחטים היטב, שמים בקערה, מוסיפים את יתר החומרים, לשים לבצק, מחממים שמן, יוצרים קציצות ומתגנים משני הצדדים עד שמזהיב יפה. אפשרות הגשה: בצל אחד, 2 שיני שום, מלח, פלפל. 5 עגבניות, לעשות X מאחור, להשרות במים רותחים 20 דקות, לקלוף, לחתוך לקוביות, לטגן בצל עד לשקיפות, להוסיף את העגבניות, שום ותבלינים, לבשל מעט על אש קטנה עד לריכוך העגבניות. שמים בצלחת וליד גבינה לבנה ואוכלים עם הבויוס. בתיאבון.